מזמור פ"ט. משכיל לאיתן האזרחי. חסדי אדוני עולם אשירה, לדור ודור הודיע אמונתך בפי. כי אמרתי, עולם חסד ייבנה, שמיים תכין אמונתך בהם. קראתי ברית לבחירי, נשבעתי לדוד עבדי, עד עולם אכין זרעך. ובניתי לדור ודור כסאך, סלע. וידעו שמיים פלאך, אדוני, אף אמונתך בקהל קדושים. כי מי ושחק יערוך לאדוני, ידמה לאדוני בבני אלים. אל נערץ בסוד קדושים רבה, ונורא על כל סביביו. אדוני, אלוהי צבאות, מי חמוך חסין יה, ואמונתך סביבותיך. אתה מושל בגאות הים, בסוג עליו אתה תשבחם. אתה דיקית כחלל רהב, בזרוע עוזך פיזרת אויביך. לך שמיים, אף לך ארץ, תבל ומלואה אתה יסדתם. צפון וימין אתה ורעתם, תבור וחרמון בשמך ירנם. לך זרוע עם גבורה, תעוז ידך, תרום ימיניך. צדק ומשפט מכון כסאיך, חסד ואמת יקדמו פניך. אשרי העם יודעי תרועה, אדוני באור פניך יהלכון. בשמך יגילון כל היום, ובצדקתך ירומו. כי תפארת עוזם אתה, וברצונך תרום קרננו. כי לאדוני מגיננו, ולקדוש ישראל מלכנו. אז דיברת וחזון לחסידיך, ותאמר, שיביתי עזר על גיבור, הרימותי בחור מעם, מצאתי דוד עבדי, בשמן קודשי משכתיב, אשר ידי תיקון אמו, אף זרועי תאמצנו, לא ישי אויב בו, ובן עבלה לא יעננו, וחטותי מפניו צרה, ומסנאיו אגוף. ואמונתי וחסדי עמו, ובשמי תרום קרנו. ושמתי בים ידו, ובנהרות ימינו. הוא יקראני, אבי אתה, אלי וצור ישועתי. אף אני, בחורת נהו, עליון למלכי ארץ. לעולם אשמור לו חסדי, ובריתי נאמנת לו. ושמתי לעד זרעו, וכסאו כימי שמיים. אם יעזבו בניו תורתי, ובמשפטי לא ילכון, אם חוקותי יחללו, ומצוותי לא ישמורו, ופקדתי ושבת פשעם, ובנגעים עוונם, וחסדי לא אפיר מאמו, ולא אשקר באמונתי, לא אחלל בריתי, ומוצא שפתי לא אשנה, אחת נשבעתי וקודשי, אם לדוד אחזה. זרעו לעולם יהיה, וכסאו חשמש נגדי, כירח ייקון עולם, ועד בשחק נאמן. סלע. ואתה זנחת ותמאס, התעברת עם משיחך, נערת ברית עבדך, חיללת לארץ מזרו. פרצת כל גדרותיו, שמת מבצריו נחיתה. שסוהו כל עוברי דרך, היה חרפה לשכניו. הרימות הימין צרב, הסמכת כל אויביו. אף תשיב צור חרבו, ולא הקמותו במלחמה. השבטת מתהורו, וכסאו לארץ מגרת. הקצרת ימי עמיו, העתית עליו בושה, סלע. עד מה, אדוני, תסתר לנצח, תבער כמו אש חמתך. זכור אני מחלל, על מה שב ברת כל בני אדם. מי גבר יחיה ולא יראה מוות, ימלט נפשו מיד שאול, סלע. איה חסדיך הראשונים, אדוני, נשבעת לדוד באמונתך. זכור, אדוני, חרפת עבדיך, שאתי וחיקי, כל רבים אמינים.
אשר חרפו אויביך אדוני, אשר חרפו עקבות משיחיך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.